הנושא שלנו הוא סייבר אחרי המוות. אז כאמור, התחום של האבק הדיגיטלי הוא כמעט אינסופי, אבל אני עושה לכם היום טיול מאוד מסודר עם התחלה אמצע וסוף בחלק קטן ממנו. בעבר, כשאדם היה נפטר, היינו צריכים להתמודד רק עם להיכנס לבית, לדירה, לחדר. כיום אנחנו צריכים להתמודד גם עם להיכנס למחשב או למחשבים, טלפון הנייד ולכל מה שהוא תומן בחובו. אם פעם היינו צריכים להתמודד עם התחולה של המגירות בשידה בחדר שינה, יש לזה תחולה סופית, יכול להיות מגירה, שלוש, אבל זה מוגדר כמות התכנים, יומנים, מכתבים שאנחנו נצטרך להתמודד איתם אם יקרה אסון לאדם שאנחנו אוהבים. כיום הכמות שאנחנו צריכים להתמודד איתה היא כמעט אינסופית, כי זה לא רק כל מה שיש לנו במחשב, זה גם כל מה שיש לנו דרך המחשב, כל המקומות שאנחנו שומרים בהם תכנים ברשת, כל הרשתות החברתיות, זה כמעט אינסופי, בניגוד למגירה בחדר שינה שהיא סופית. אם אין לנו את המפתח לאותה מגירה בחדר שינה, קרוב לוודאי שאפשר למצוא את זה איפשהו בבית, או מקסימום להזמין איזה מנעולן שיפרוץ לנו את המגירה. לעומת זאת, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו נעולים מחוץ למחשב של הבן אדם שאנחנו הכי אוהבים, כי אין לנו את המשתמש, אין לנו את הסיסמה, וזה גם אם יש לנו את הגישה למחשב, אין לנו את הגישה לכל מה שאנחנו יכולים להגיע אליו דרך המחשב, כי אין לנו את כל השבות משתמש וכל הסיסמאות לכל החשבונות שלו all over ברשת. אם פעם המשפחה יכלה להחליט בינה לבין עצמה אם היא קוראת את היומן של מי שנפטר או לא, אם היא מפרסמת קטעים מהיומן או לא, כיום המשפחה יכולה למצוא שההחלטה הזאת היא הופקעה מידיה. המשפחה כבר לא יכולה להחליט לבד אם קוראת את היומן או לא, כי הכל נמצא ברשת והיא בעצם תלויה במדיניות של הספקיות האינטרנטיות שבהן השתמש האדם שנפטר, וזה מוסיף עוד קשיים ועוד התמודדויות שהמשפחה צריכה להתמודד איתה נוסף לכל השאר. יש חברה אוסטרלית שעושה אינפוגרפיקות, קוראים לה Life Insurance Finder, זה אינפוגרפיקה מ-2012. היא אומרת, אנשים בני 65 ומעלה, 12% מההיסטוריה שלהם היא דיגיטלית, אצל בני נוער כבר מדובר ב-86%. קשה לתפוס את המספרים האלה. בכל יום עולות 4.5 מיליון תמונות לאינסטגרם, 5 מיליון תמונות לפליקר, 300 מיליון תמונות לפייסבוק. וזה נתונים מ-2012, בטח המספרים רק הלכו ועלו מאז. זה בלתי נתפס, אז הנה קצת המחשה. אריק קסלס ב-2011 הדפיס את כל התמונות שעלו לפליקר ב-24 שעות. הוא הציג את זה בהולנד, זה נראה ככה, וזה נראה ככה. וזה נראה ככה. אז מה אנחנו עושים? אנחנו רוצים אותנו נעולים מחוץ לכל השפע הזה, מחוץ לכל ההיסטוריה של כל התמונות שבן אדם הזה צילם בשבע שנים האחרונות וצולם בהן. זה לא קל. מה קורה כשאנחנו אפילו לא יודעים איפה הוא היה ברשת, איזה חשבונות יש לו, באיזה רשתות הוא להשתמש? זה כמעט אינסופי, המקומות שאנחנו משאירים כיום את טביעות הרגליים הדיגיטליות שלנו מאחורינו. רכוש פיזי, די ברור לנו מה לעשות איתו גם אם בן אדם לא ישאיר צוואה. אם היורשים שלו רבים ביניהם, גם כן, כבר יש תקדימים, יש מוסכמות חברתיות, די ברור מה קורה עם רכוש פיזי. דברים מתחילים להסתבך כשאנחנו מגיעים לרכוש דיגיטלי. אם היורשים שלי זכאים למחשב שלי, האם הם גם זכאים לתכולת המחשב שלי, האם הם גם זכאים למה שיש לי ברשתות החברתיות, האם אני בכלל יכולה להוריש את זה או לא, זה שלי בכלל? ואף אחד לא קורא את ה-Terms of Use. לכולנו יש המון דברים ברשת, כולנו סימנו כן, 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 אנחנו לא קוראים את זה, אין לנו שום מושג מה המדיניות של הספקית האינטרנטית שאנחנו משתמשים בה, במקרה ויקרה לנו משהו, או במקרה ויקרה משהו למישהו שאנחנו אוהבים. זה ג'סטין אלפורד, הוא נהרג בעיראק כשהיה בן 20 ב-2004, הוא נהרג באקט של גבורה, שזיכה אותו בכל מיני אותות לאחר מותו. זה נורא עצוב לי, אבל כל פעם מחדש, הוא לא התפרסם בגלל אקט גבורה הזה, הוא התפרסם בגלל שהמשפחה שלו טבעה את יהו, כדי לקבל גישה לחשבון האימייל שלו אחרי שהוא נפטר. בחור אמריקאי טוב, כמה מהמיילים שלו הגיעו לרשת, הם מאוד מרגשים,
הוא שלח מייל מאוקטובר 2004, זמן קצב שנהרג בנובמבר, הוא חותם PS Go Lions. סתם דברים כאלה שהם כל כך משמעותיים למשפחה אחרי המוות. שולח להם מייל מהלווין בעיראק. אפשר להבין למה המשפחה רוצה את זה אחרי המוות שלו, הוא שולח להם תמונות שלו מעיראק. הם תבעו את יאו, יאו אמרו להם לא, אנחנו מחויבים לשמור על הפרטיות שלו גם אחרי המוות. בית המשפט חייב אותם, פה אנחנו רואים אותם כשהם יוצאים מבית המשפט, אחרי שבית המשפט חייב את יאו כן לתת להם את המיילים. הפתרון שיאו מצאה הוא לתת להם את המיילים על DVD, קובץ שהוא hard copy, לא נתנו להם את הסיסמה. כשאבא שלו נכנס ל-DVD הזה, הוא מצא שם רק את המיילים שהבן שלו קיבל. הוא לא מצא שם את המיילים שהבן שלו שלח, יאו טוענים, זה מה שהיה שם, למשפחה אין דרך לדעת את זה, אין להם את הסיסמה. בנג'מין סטטן התאבד כשהיה בן 21 ב-2010, לא השאיר מכתב, והמשפחה שלו מן הסתם רצתה גישה לפייסבוק שלו ולג'ימל שלו להבין מה קרה, מה הוביל להתאבדות. פייסבוק וג'ימל אמרו לא, אפשר להבין אותם. הם אמרו, אנחנו חייבים לשמור את הפרטיות שלו גם אחרי מותו. ואפשר להבין את ההורים שאומרים, אנחנו רוצים לדעת למה הבן שלנו התאבד, זה בעצם שלנו, אנחנו צריכים לקבל גישה לזה. זה עדיין בדיונים בבתי משפט בארצות הברית, ההורים שלו, הלן וג'יי, אומרים, אנחנו נמשיך להילחם, אנחנו חייבים לקבל את זה. אריק ראש, הוא היה בן 15 כשהתאבד ב-2011, אותו סיפור, לא ישיר מכתב, אותו סיפור, ההורים רוצים גישה לפייסבוק ולג'ימייל, אותו סיפור, הספקיות אומרות להם לא, אבל פה יש הבדל, הוא קטין. ההורים אומרים, אנחנו לא מקבלים את זה, כשאתם אומרים שקטין חתם על Terms of Use מול החברה ויש לזה תוקף משפטי, אם קטינים זה צריך להיות אחרת. ההורים האלה גרמו לשינוי בחקיקה בווירג'יניה, כי יש חוק שמחייב רשתות חברתיות לתת להורים גישה לרשתות החברות של הקטין אחרי מותו, רק שההורים גרים בווירג'יניה, וזה לא תקף לגבי קליפורניה, ששם בעצם נמצאים המשרדים של פייסבוק וג'ימל וכו', אז אני לא יודעת איזה שיניים הולכות להיות לחוק הזה, אבל לפחות הם עשו משהו בעלה למודעות לנושא. זה תקף רק אחרי מותו? סליחה? זה תקף רק אחרי מותו? כן. שתוך 60 יום הם צריכים לקבל גישה וצריכים לספק תעודת פטירה. אני שואל אם הורים יכולים לדרוש לקבל את הגישה בגלל שלקטין כשהוא חי, אוקיי? לשמחתי זה לא תחום ההתמחות שלי, זה מה שקורה עכשיו. ספציפית על ג'ימייל אם אתה פותח... אנחנו לא ניכנס לזה כרגע כי זמנו קצר, אני אשמח לענות על השאלות אחר כך. זאת אליסון אטקינס, היא נפטרה ממחלה קשה כשהייתה בת 16 ב-2012. פה הסיפור הוא שונה. היא לא התאבדה, זה לא היה טרגדיה, זה לא היה אסון, היא ידעה שהיא חולה, היא ידעה שהיא הולכת למות, והיא ידעה שהיא לא רוצה שייכנסו. היא ענתה לא נכון על שאלות הבטחה כדי שלא יוכלו להיכנס, היא כתבה בלוג שהכותרת שלו הייתה Things you don't want to know, המשפחה שלה בחרה לא לכבד את זה. אי אפשר לדון אנשים באבלם, המשפחה שלה פרצה לכל דבר אפשרי, עשתה כל מה שהיא יכלה כדי כן לשים את הידיים על כל מה שאליסון השאירה ברשת. זה טל שביט, אחי הבכור, הוא נהרג מפגיעת מכונית בשני למרץ 2011. השם שלו כתוב באנגלית רק כי בפרזי לא נוח לכתוב בעברית. הוא נהרג במרץ, באפריל כולנו קיבלנו ממנו מיילים. זה לא היה ממנו, זה היה מספאמרים שפרצו לו לחשבון ביהו והפיצו משם ספאם. לא כיף בכלל. ככה בעצם התחיל המסע שלי לתוך העולם הזה של סייבר אחרי המוות. אני עשיתי משהו לא חוקי, כתבתי ליהו כאילו שאני טל, אינטואיטיבית, אז עוד לא ידעתי מה המדינות של יהו, כתבתי ליהו כאילו שאני טל, ממייל אחר, בנס הייתה לי את הגישה אליו, אמרתי, היי, אני טל, פרצו לי לחשבון, אני רוצה לקבל גישה לחשבון שלי מחדש. אני קיבלתי את הפרטיות שלו, אני לא נכנסתי לשם מאז שקיבלתי את הגישה, זה לקח כמה חודשים טובים, וכמה ניחושים של שאלות הבטחה. קיבלתי גישה, לא נכנסתי לשם, אני חושבת שהפרטיות זה דבר חשוב, אבל גם היה לי חשוב שהמייל שלו יהיה בידי המשפחה, ולא בידי אותם ספאמרים. אם ליהו יהיה נורא משעמם פעם, אני יכולה לסגור את החשבון בטענה שהשגתי אותו בדרכים לא חוקיות. לכל ספקית יש מדיניות משלה, זה חלק מהקושי בלעקוב אחרי מה בעצם צריך לעשות ומה אפשר לעשות אחרי המוות. טוויטר אומרים נורא פשוט, לא ניתן לכם כלום, תודה שלום. ג'ימל אומרים אתם יכולים לנסות, שיהיה בהצלחה למי שהולך לנסות את זה. לינקדין אומרים אנחנו הולכים לחוק את הפרופיל וזהו. מייקרוסופט אומרים משהו אחר לגמרי, אנחנו ניתן לכם הכל. מיילים, קבצים מצורפים למיילים, רשימות קונטקט, תקבלו הכל, אבל בהארד קופי, אנחנו לא ניתן לכם את הסיסמה. כלומר, אנחנו לא ניתן לכם גישה, אנחנו ניתן לכם תחולה. שזה קצת מעביר את זה חזרה לתחום של הרכוש הפיזי.
יש לנו DVD ועליו הכל, אין לנו גישה, אנחנו לא נשארים בווירטואל או במקוון או בדיגיטלי, אנחנו מקבלים הרציונל שלהם, אגב? אנחנו נכנס לזה כרגע, הם חושבים שזה הפתרון הטוב, אבל שוב, לכל ספקית יש את המדיניות שלה. שנייה אחרי זה אפשר להמיר את זה ל... זה נכון, אבל רואים, אנחנו לא ניתן לכם את ה... אם אני ניתן לכם את הסיסמה, אתה יכול לכתוב מיילים בשמו, כי יש לך גישה לחשבון, זה מתחיל להסתבך. פייסבוק, אני אפילו לא אכנס לזה כרגע מבט קוצר הזמן, יש להם מדיניות מאוד שנייה במחלוקת, זה לא רק דעתי, זה באופן, אני חלק מקהילה בינלאומית שחוקרת את זה, כולנו חושבים שהמדיניות שלהם מאוד בעייתית, מי שיוצא אני אשמח להסביר לו אחר כך מה המדיניות שלהם ולמה היא בעייתית. יהו, הכי קשוחים, הכי נוקשים, אומרים סליחה, תשכחו מזה, אין לכם זכות להעביר את המייל הלאה, אתם לא יכולים להוריש אותו, אל תפנו אלינו, אנחנו לא ניתן לכם גישה, זה חד משמעי, חתמתם על Terms of Use, למשל שלא קראתם אותם, חתמתם שאף אחד לא מקבל איזה גישה ואי אפשר להוריש את זה, לא אכפת לנו, אם אתם הבן, האח, האחות, האישה, שכחו מזה, זה פשוט לא הולך לקרות. האם יכול להיות חשבון ששייך לשני אנשים בו זמנית? בדרך כלל חשבון משוייך לבן אדם אחד או לשם אחד, אבל שוב, בפייסבוק יש אנשים שפותחים במשותף פרופיל, אבל אני לא אכנס לזה כרגע כי זמננו קצר. כל המדיניות של הספקיות הבינלאומיות האלה גרמה לי לתהות. מה המדיניות של הספקיות הישראליות? אני יודעת שאתם לא יודעים, כי הם לא מפרסמים את זה. המדיניות שלהם גם לאלה שיש מדיניות לא מפורסמת בשום מקום, לא משנה אם חתמתם על תנאי שימוש ואם קראתם אותם או לא, זה לא כתוב שם. לא יודעים בתנאי שימוש, לא כתוב בשום מקום ברשת שאפשר להגיע אליו. פניתי לחברות ישראליות, שאלתי אותן מה המדיניות שלכם במקרה של מוות של משתמש. יש כמה שלא ענו לי, אבל המדיניות של 9 מהן מפורסמת אצלי בבלוג בתור שירות לציבור. פניתי למשרד המשפטים, ביקשתי שיכניסו את זה לרגולציה, שיחייבו ספקיות ישראליות להגיד מה המדיניות שלהם. א', כי אנחנו רוצים לדעת, אולי המדיניות שלהם לא מוצאת חיית בינינו, ואנחנו רוצים לעבור ספקית בגלל זה. או אם אנחנו המשפחה, אנחנו רוצים לדעת אם יש בכלל טעם שנפנה אליהם או לא. ממש בקצרה, קפה דה מרקר, תפוץ, 012, נענה 10, אומרים תביאו לנו צו בית משפט. מה יקרה בפועל כשמשפחה תפנה לבית משפט, תבקש צו לקבל גישה למייל של מי שנפטר? אנחנו עוד לא יודעים. אני קצת מתפלאת שעוד לא הגענו לזה, אנחנו כנראה נגיע לזה בקרוב. אינטרנט רימון וישראבלוב אומרים, יש לנו מדיניות שמשתנה ממקרה למקרה, אנחנו בוחנים כל מקרה לגופו. וואלה, הדהימו אותי, לא ציפיתי לזה מהם, יש להם, מה זה? נהלים מסודרים ומוסדרים, יש טופס, צריך למלא את הטופס בחתימה של עורך דין, להביא תעודת פטירה, מקבלים סיסמה, הכל מסודר וצריך להוכיח קרבה. כלומר, יש פה איזושהי מחשבה. 013 עוד יותר קלים, לא צריך להוכיח קרבה, רק תביאו לנו עודק של תעודת פטירה, מספר תעודת זהות, 4 ספרות אחרונות של אמצעי תשלום. הכי קיצוני עם בזק בינלאומי, אפילו אל תביאו תעודת פטירה. תביאו מספר תעודת זהות, 4 ספרות אחרונות, וחותים לכם את הסיסמה, בדקתי את זה, זה קרה. חבר שלי התקשר לבזק בינלאומי, אמר להם שאני מתה, תתנו את הסיסמה. שתיים את המספר תעודת זהות ו4 ספרות אחרונות. הוא לא נהנה מהשיחה הזאת, אבל יש לי הוכחה. מדליל לחיים ארוכים. תודה. יש כמה דברים שכן נחשפנו עליהם כבר בארץ. רוני להב, אני לא מכירה אותו באופן אישי, פרסמה פנייה בפייסבוק, פרצו לה הביתה, באייפד היו סרטונים של יובל עם עידן, רוקד ושמח איתו, כמה חודשים ספורים לפני שיובל נפטר. את זה לא הצלחתי לגבות בשום מקום, וזה דבר היחידי שחשוב לי. סיפור יותר רגיע, תקשורת צח כהן, אחותו הקטנה נפטרה באופן פתאומי. לצערי, בערב האחרון לשבעה, כאשר אמי חיפשה לנבור בפלאפון החדש של אחותי ולקרוא הודעות, לראות תמונות ושנייה באמת לחבק את מה שעוד נשאר ממנה, נאלצנו לגלות שהפלאפון לא נמצא. כלומר, אנחנו כבר כן עושים את הקישור לזה שהפלאפון, הרשתות החברתיות, המיילים, זה חלק מוחשי וחשוב ממה שבן אדם שנפטר משאיר אחריו. עשיתי סקר בשיתוף פעולה עם עוד שני בלוגים, חדר 404 ומדע אחר. זה הסקר הראשון שנערך בארץ לגבי התכנים הדיגיטליים שלנו, מה אנחנו רוצים שיקרה עם מה שאנחנו נשאיר אחרינו, מה אנחנו רוצים שיקרה עם מה שהאנשים שאנחנו אוהבים, מה יקרה עם מה שהם ישאירו אחריהם. ממש דוגמיות. השאלה שלי נורא חשובה לשאול, מה צריכה להיות ביניכם ברירת המחדל של הספקיות? אם הנפטר לא השאיר הנחיות, האם אנחנו רוצה שניכנס או לא, מה צריך להיות ברירת המחדל של הספקיות? 71% חושבים שהספקית צריכה לתת גישה לחשבון המשתמש של הנפטר, אבל רק לקרובי משפחה מדרגה ראשונה.
עוד שאלה שהיה לי חשוב לשאול, בהמשך למה שראינו עם אריק ראש, הקטין שהתאבד, מה צריכה להיות הגישה של הספקית במקרה של מוות של... של... 63% מההורים, כלומר שהם באמת חושבים על זה כי יש להם ילדים, 63% מהאנשים שענו על זה שהם הורים, אמרו שהספקית צריכה לתת להם גישה, לא רק אם הייתה הסכמה של הקטין לפני מותו, ולא רק אם הוא לא התייחס לכך, אלא אפילו אם הוא לא הסכים. אפילו אם הקטין אמר במפורש, אני לא רוצה שהם ייכנסו אחרי המוות, ההורים חושבים שהספקית עדיין צריכה לתת להם גישה. היה קמפיין לעודד תרומת איברים לפני כמה שנים, share your life, share decision. אני אומרת, share your digital life, share decision. תגידו מה אתם רוצים, תגידו אם אתם רוצים שייכנסו או לא. זה יחסוך למשפחה שלכם הרבה כאבי ראש והרבה כאבי לב. אתם רוצים שהם ייכנסו? תשאירו איפשהו רשימה של שמות משתמש בסיסמאות. תגידו מה אתם רוצים. אתם רוצים שכתבו לך על מצבה, פליז דייקתם את הפייסבוק. אתם רוצים להסתובב צמיד שכשמגיעים לבית חולים יודעים שצריך לעשות delete לבראוזר היסטורי שלכם. המון המון חברות שמציעות פתרונות נוחים, קלים, פשוטים, חינמיים, לנהל את זה, לנהל את העיזבון הדיגיטלי שלנו, את הירושה הדיגיטלית שלנו, את הנכסים הדיגיטליים שלנו, תגידו מה אתם רוצים. זה ממש היה דוגמית מהעולם הרחב הזה של אבק דיגיטלי. מה קורה שיש לי ביטקוין? שאלה מצוין שיכולה להיכנס אליה כרגע, אתם מוזמנים לבלוג, הוא קיים גם בעברית וגם באנגלית, אבק דיגיטלי ודיגיטל דאט, ועמדתי בזמנים, יס! תודה רבה.